אנחנו עכשיו עם העדות הדרמטית של בנימין נתניהו בפני ועדת החקירה הממלכתית לאירועי האסון במירון, שבו נהרגו 45 בני אדם. קו ההגנה של ראש הממשלה לשעבר, לא ידעתי על ליקויי הבטיחות, המידע לא הגיע אליי. כך נראה רגע השיא בעדות אחרי שעות ארוכות של שאלות ותשובות. אני שואל אותך שאלה, שאלתי גם אנשים אחרים. האם, כמי שעמד בראש המערכת של המדינה 12 שנים, אתה רואה את עצמך אחראית ציבורית או מוסרית לאסון הזה? אני קודם כל לוקח אחריות על מה שעמד בפניי, וזה הנושא של אסון אפידמולוגי, ואת זה מנעתי. לגבי הנושא השני, בדיעבד אנחנו יכולים להגיד שקרה כאן אסון נורא שאני מצר עליו, ואני לא אומר את זה מהשפה ולחוץ, אבל אילו הייתי יודע ה... שהדברים האלה לא קוימו, החלטות שקיבלנו, אז הייתי מטפל בזה. שקט, היית שם. קודם כל, לפני שניכנס לשאלת התוכן, דבר איתי רגע על התפאורה. מי נמצא עם ראש הממשלה לשעבר שם? איך הוא היה נראה לך בעיניים? המעמד הזה, אני מניח, לא, לא פשוט, הגם שהוא מנוסה. מעמד לא פשוט, כי בפני ועדת החקירה אתה לא מיוצג באמצעות עורך דין או משהו מהסוג הזה. עורך הדין יוסי כהן, שמלווה אותו, אגב, עם מזכיר הממשלה לשעבר צחי ברוורמן, שגם הוא בפמלייה, זאת אומרת, זה התקשורת. המעטפת הקבועה של נתניהו, ננזף כמה פעמים יוסי כהן על ידי ראשת הוועדה, הגברת ברלינר, השופטת ברלינר, שאומרת לו, אין לך כאן מעמד, תפסיק להתערב. זאת אומרת, הוא ניסה להתערב תוך כדי... מר נתניהו מסתדר היטב. כל פעם שדיברו על מסמך, יוסי כהן ביקש לוודא אם יש המסמך, אין את המסמך, ופשוט אמרה לו, שב בשקט, אף אחד לא קיבל כאן ייצוג, וגם נתניהו לא מיוצג, הוא עד והוא ימסור את עדותו. האירוע הזה הוא שלוש שעות, י שיורד לפרטי פרטים ורזולוציות, אחרי קרוב לשעתיים נתניהו מתלונן על כאבים בגבו, הוא אומר גם שהוא סוחב איזושהי פציעה מהצבא, ואז מאפשרים לו להעיד בישיבה, וכך זה נמשך עוד שעה ארוכה, שאני חושב שנתניהו מבין היטב מה מונח על הכף. בוא באמת נצלול לקו ההגנה שלו. הוא היה אז ראש ממשלה, בשתי מילים הוא אומר, לא ידעתי. נכון, עכשיו, זה לא רק כי הוא היה אז ראש הממשלה. דווקא העובדה שנתניהו כיהן 12 שנים רצופות עומדת לו לרועץ בעניין הזה, כי יש שם שני דוחות מבקר מדינה, וערימה... והחלטות ממשלה. ו והחלטות ממשלה, וערימה נכבדה של מכתבים, שאגב, מעניין לראות מי כתב אותם, דודי אמסלם, מירי רגב, גורמים כאלה שפנו אליו לאורך השני ו... ואמרו אתה לו... אתה מדבר על יושבי ראש ועדת הפנים נכון. שהיו של הכנסת, גם דוד צור ואחרים. נכון, שהם מפקחים בעצם על הנעשה במירון, והם כותבים לו ממש טקסטים כמעט נבואים, כפי שגידרו איזה חברי הוועדה בדיון אחר, ואומרים, יכול להיות אסון. ובאים אליו חברי הוועדה ואומרים לו, תראה כזה צבר... של התראות. איך לא מהבהבת לך אף לא נורה אדומה? אבל אתה יודע מה, אני אגיד לך פה משהו כבר פול... לא פוליטיקלי קורקט, אבל... אבל... אבל נראה לי שאתה תסכים איתי שהוא נכון. לא מעט ממכתבים שיוצאים מוועדות בכנסת ומוגשים לממשלה, אני אגיד את זה בעדינות, לא הכי מתייחסים <אז> אליהם. זה לא רק, אתה אומר לא פוליטיקלי קורקט, זה הקו של נתניהו. הוא אומר, אני ראש ממשלה מקבל אלפי מכתבים ומכותב על עוד עשרות אלפי מכתבים. יש מערכת שלמה שהתפקיד שלה לסנן ולהביא אליי את הקצה של הקצה, את הטופ-10 של האירועים החשובים, הם לא יכול להיות בכל מקום, זה הקו שלו. אבל השאלה אם האירוע הזה הוא לא באותם טופ-10. בדיוק, זאת השאלה. ושאלה נוספת היא גם ההבנה, אה, אה, בסופו של דבר, שכשהוא כן מקבל את כל הפניות האלה, האם כראש ממשלה שמכיר גם את הלעסה במדינה, הוא לא, הוא לא היה צריך לדעת. אחר כך תוסיף לזה גם את שאלת הלחץ אה, הפוליטי החרדי. שערב האסון, בשנת האסון עצמה, נתניהו מבקר בישיבת הסיעה של יהדות תורה, ומתעכבים איתו חברי הוועדה על האירוע הזה, ושם הוא מתבקש להבטיח שההר יהיה פתוח, ונתניהו שב ואומר... כמו שלא הכרתי שום פרט מהפרטים לאורך השנים כאן ראש ממשלה ועסוק נורא, בקורונה ירדתי לפרטי הפרטים, ושם השיקולים היו רק שיקולי קורונה. אז אם בוא תראה קטע שבו אה, השופטת ברלינר שואלת את אה, בנימין נתניהו, גם אם אני מקבלת את הטיעון שלך, שלא הכל הובא לידיעתך על ידי הסביבה שלך, על ידי מזכיר הממשלה, על ידי מנכ"ל משרד ראש, ראש הממשלה, היו פרסומים אה, גם בעיתונות, גם היא שואלת את זה וגם אחד מחברי הוועדה. יש תקשורת, קוראים, אני מניח שהביאים לך עיתונים פעם ביום על הדברים האלה. זאת אומרת, אני מתקשה להבין איך נושא כזה לא עלה אליך. או לא איתרת אותו גם אם הוא לא עלה אליך. אני לא יכול לעסוק בכיסוי התקשורתי. אני יכול להגיד לך שיש הדברים האלה בדרך כלל מסוננים, גם זה, גם התקשורת, אני לא קורא את כל העיתונים. אני לא חושב שהיום מישהו קורא עיתונים בכלל, זה כמעט ירד מהפרק. מההתרשמות שלך, גם שלמה ינאי וגם שופטת ברלינר קנו את הטיעון הזה של נתניהו? או שקשה להגיד? תראה, שלמה ינאי באופן כללי... הוא ו... היה קצת יותר נחרץ. בכל הדיונים של הוועדה הוא אה, החוקר הקשוח. בהתחלה, אה, קודם זאת הייתה מרים נאור שהייתה חוקרת, ועכשיו שאלה, אה, השופטת אה, דבורה ברלינר, שמנהלות את החקירה הראשית, ואז אה, שלמה ינאי עושה השלמות. אלוף במילואים, הוא מאוד חד, מאוד מצוי בפרטים, מאוד נוקשה אה, מול רוב הנחקרים אה, ששמענו. אה, תשמע, מאוד קשה אה, לדעת מה תהיינה המסקנות. למשל, אריה דרעי הגיע לדעתי לעדות שלו לפני אה, חודשיים, משהו כזה, אה, במצב לא טוב מבחינת הדעה הראשונית של חברי הוועדה לאור העדויות הקודמות, והעדות שלו ממש חוללה מהפך. ישבתי בחדר והיה אפשר לראות שאריה דרעי הציג תזה סדורה. המעורבות שלי הייתה רק בענייני קורונה. ולא בשאר היבטי בטיחות. והוא הצליח למצוא את המסלול. ברור שנתניהו גם הגיע מוכן, וניסה לנתב מסלול, אבל הם לא עשו לו חיים קלים. אבל אני רוצה להתמקד איתך דווקא ברגע, בעיניי, ציני, אבל מאוד אופייני לנתניהו. ששואלים אותו איך לא ידעת, זאת אומרת, איך זה לא עבר את המסננת של אנשי לשכתך, אז הוא אומר, אין אלגוריתם שלוקח את המילה אסון עם מירון, מחבר אומר, אותם ומביא ללשכתי. נתניהו אומר, צריך מערכת של בינה מלאכותית שתתריע לראש הממשלה מרוב שאין דרך שהפקידים ינטרו לי את הדבר הזה. זו מסקנה עצובה מאוד לגבי אנשי לשכתו. אגב, כשאתה מסתכל מי המעורבים, יש מכתב ששולח מפכ"ל המשטרה דאז... רוני אלשיך. רוני אלשיך, למזכיר הממשלה דאז אביחי מנדלבליט. ונתניהו עומד היום ואומר, התשובה של מנדלבליט תשובה טובה. כבר לפחות על משפט אחד של מנדלבליט הוא יכול להסכים. זה באמת 12 שנה שמתנקז איך הוא כראש הממשלה לאורך השנים אז... לא טיפל. אז הוא אז... טוען, טיפלתי יותר מקודמיי. אז אתה יודע, אני, אני רוצה רגע לדבר על הפיל שבחדר, כי בסוף השאלה, ואתה יודע מה, אני גם זוכר את הדיווחים גם שלך וגם שלי בימי הקורונה. ואגב, נתניהו אומר, נדרשתי לנושא, לא הייתי נדרש אליו אם לא היה את האירוע האפידמיולוגי של הקורונה. אחרת זה היה, מתעס... זה היה חונה במקום אחר. האם, וזאת השאלה, היו... או לא היו לחצים על נתניהו והוא נשאל על זה, בתקופה הזאת לפתוח את ההר ללא מגבלות? זאת השאלה. חד משמעית, היו לחצים. נתניהו גם לא מכחיש שהיו לחצים. הטענה שלו היא שהוא לא נכנע ללחצים, אלא הלך לפי ההמלצות של גורמי המקצוע של משרד הבריאות. אבל הוא לא מכחיש את הלחצים שהגיעו מיהדות התורה, מאחרים. הוא נשאל למשל למה אריה דרעי, שר הפנים, יושב בפורום. אז אתה יודע, אומר, הרבה אנשים יושבים בפורום, אבל ליבת הפורום בעיניי היא משרד הבריאות. אז הנה, בדיוק בנקודה הזו, השופטת ברלינר וגם ינאי מזכירים את היועץ של דרעי, שאמר ש... ישראל אוזן. ישראל אוזן, שבעצם אומר, נתניהו היה נתון תחת לחצים כבדים. בואו נראה את הרגע הזה. אוזן, אותו אוזן שהזכרתי לפני רגע, אמר שהיה לך לחץ מגורמים פוליטיים בחברה החרדית. אז הוא אמר. אז אמר. זאת התשובה, זאת אומרת, אז הוא אמר. חד משמעית, אז הוא אמר. אני לא פעלתי לפי לחצים, בוודאי שבחברה החרדית, ולא רק החרדית, הדתית, רצו שהמירון יהיה פתוח, אבל זה לא הנחה אותי. אתה רואה, נתניהו מאשר שהיו לחצים. כמובן שהעדות הזאת של אוזן לא עדות חיובית מבחינתו. זה אגב אחד השמות היחידים שנתניהו מזכיר. בדרך כלל הוא אומר, לא זוכר, לא דיברו איתי, לא זה. פה הוא דווקא זוכר שהוא לא היה בדיונים, והוא אומר, אז הוא אמר שהיו לחצים. הוא בדק לפני, אל תדאג. עכשיו, היו לחצים גם היו, yeah. ואני רוצה גם לדבר על הסיטואציה שבה בנימין נתניהו עומד מול ועדת החקירה, שאת הקמתה הוא ניסה למנוע. אני מזכיר לך, הוא היה ראש ממשלה בעת האסון, היה שיח ציבורי על הקמת ועדת חקירה, ונתניהו היה חד משמעית נגד הקמת ועדת חקירה. מי שמקים אותה בסופו של דבר זו הממשלה שמחליפה אותו. זו אחת ההחלטות הראשונות. הראשונות שלה. לדעתי ממשלה. אפילו הראשונה, בישיבת ממשלה הראשונה. נכון, הייתה דרישה, אם אני לא טועה, של בני גנץ, נכון. להקים את ועדת החקירה. וזו אה, והצוללות. וזו לפחות כמה, הצוללות כן. אה, מדשדשת לה במקומות אחרים. ובסופו של דבר, הוא אולי ידע היטב למה הוא לא רוצה שוועדת החקירה הזו תקום. צריך להגיד, אחר, הוא העד האחרון. אחריו, הרי שמעו ממש מי הקטן, מי שוטר הסיור, ומי עדי הראייה. דרך ראש המועצה ומהנדס הבטיחות ומפכ"ל המשטרה וניצב לביא, השרים עד לראש הממשלה. אז תכף אני אשאל אותך, האם העדות הזאת, גם שלו וגם של דרעי, יצרה איזו מתיחות ביניהם? מעניינת אותי התשובה שלך, אבל, אבל עוד לפני, כי, כי, כי המעמד הזה, כמו שאתה אומר, לנתניהו, הוא מעמד לא רק לנתניהו, הוא מעמד לא נכון. פשוט, והשאלה הפוליטית שנגזרת מזה, זה עושה לו נזק? תראה, בסוף יגיעו מכתבי האזהרה, אני לא יודע אם הוא יקבל מכתב או לא. מה המשמעות רוצה... של מכתבי אזהרה? מכתבי אזהרה זה אומר שייתכן שמסקנות ועדת החקירה אה, יהיו אה, כוללות המלצות נגדך, וכדאי לך להתחיל להיערך, ואז מתנהל שלב משפטי. אגב, כשהיא אומרת לעורך דין יוסי כהן, אה, אין לך מעמד, בשלב הזה. אין לך מעמד, רוצה לומר, ייתכן שבשלב מתקדם יותר של אה, התנהלות הוועדה אה, כן יהיה מעמד לעורכי דין. אני חושב שכבר בנימין נתניהו הכל מגולם בו. בסדר, זה ממש... אתה אומר כבר שום דבר לא יכול להרע או להוסיף. אין שום דבר, זה כמו טראמפ שאמר אני יכול לעמוד במרכז השדרה החמישית ולראות בעוברים ושבים ועדיין להיבחר. אז נתניהו, מי שאוהב אותו, אוהב אותו, וחושב שרודפים אותו, ומי שנגדו אז הוא אומר, הנה מצאתי עוד הוכחה. העדות היום הייתה עדות בעיני המתבונן, שיכולה אולי להשפיע, אם אנחנו כבר לקחת אותי לשיחה פוליטית. על אותו פלח מאוד צר ומאוד מכריע בבחירות האלה, שנמצא בלב המפה, אלה שהם לא רק לא ביבי, אבל הם גם לא רק אבל ביבי. אבל זה בדיוק זה הפלח פלח... שנתניהו מחפש את תשומת הלב שלו. נכון, זה פלח של שניים שלושה מנדטים, הוא התכווץ. פעם שעברה הוא היה שבעה מנדטים, היום הוא שניים שלושה מנדטים, הוא התכווץ. יכול להיות שהפלח הזה כולו לא יעבור את אחוז החסימה, זה מאוד תלוי בהתארגנות שם של שקד, הנדל, מתן כהנא, ג'וסי ברודני והבית היהודי. אז באמת בארבע רסיס בימין הרך, המתון, הממלכתי, איך שלא תקרא לו, מצוי עליה את ידו הפוליטי של בנימין נתניהו, ואולי החבורה הזאת, העדות הזאת יכולה להשפיע עליה איכשהו. אז רגע לפני שנחתום את החלק הזה שרקין, הנה, תראה מה אמר נתניהו לכתבים, הזכרת את כאבי הגב, זה מה שהוא אומר לכתבים, איך עברה עליו העדות. איך אתה מרגיש אחרי העדות היום? תוריד את הטלפון. הגב קצת תודה רבה לכם, אגב, בדקת כמה זמן הוא היה בעמידה, כמה בישיבה או ש...? בערך שעתיים. שעתיים, שעתיים בעמידה? שעתיים בעמידה, ואז הפסקה, גם נתנו לו כמה דקות לצאת החוצה, וכשחזרנו זה כבר היה בישיבה ועם כוס שקיעה.